אתה יכול להחליט. אבל אתה צריך לדעת שכדי ללכת בנתיב האמיתי, הנתיב הרצוי, הנתיב הנחשף, הנתיב שלמענו נשלחת, חייב אתה לוותר על הרבה דברים בחיים שלך, שנראים כדברים גדולים יחסית. אבל אם היית יודע מה אתה מרוויח כנגד, היית מבין שזה לא נקרא ויתור בכלל. היה פעם איזה אחד, איזה עני, שהלך 30-40 שנה עם אותו בגד. אתם תראים לעצמכם איך הבגד היה נראה. זה כבר קיבל עובי. זה נהיה, חוץ מכבודכם, מהזיעה והזה, זה קיבל עובי. זה נהיה בגד על בגד. וזה בר מינן לא לדבר על הריח ועל מה שמסביבו. זבובים ויתושים. אז בא איזה עשיר ואומר לו, בוא, תתקלח, אני אביא לך בגד אחר. אז הוא, אני קונה לך חליפה חדשה ב-2,000 שקל, עם חולצה חדשה, ומכנסיים חדשות, וגרביים חדשות, ועיניים חדשות. הכל חדש. אז אחרי שהוא מתפשט, הוא עושה לו, יו, מה קרה? אני לא מאמין שאני מסכים לוותר על הבגד הישן. בואי נה, זה אפילו עורבים לא יאכלו את זה. אתה מטורף, זה לשים את זה באשפה, זה ביזיון. העובדים צריכים לקחת אחר כך זריקה נגד כלבת מהבגדים שלך. אז אתה מספר לי שוויתרת, אתה רציני? אדם בא מספר, אתה יודע על מה ויתרתי? הייתי ברחוב. מה ויתרת? מה היית? בעל חיים היית. מה היית? מה יש שם? חוץ מתאוות ותאוות ורצונות ו... מאסר ההרגל, כמו שקורא לזה הרמח"ל, מאסר ההרגל, מפה לשם ומשם, איפה ש... יאללה, לאן הולכים היום? בוא לפה, בוא לשם. זה לא רציני, זה לא חיים. רבותיי, זה חיים של בעל חיים. זה לא חיים של אדם, אדמה לעליון. משהו הרבה יותר גבוה. רבותיי, הנאות של האדם הגשמיות הן הנאות רגעיות, שטחיות, שהן נבראו רק כדי, ככה, תחנת מעבר. שהאוכל שלך כשאתה אוכל, שיהיה לך... כיף לאכול, שלא תאכל את זה, לא ירבה עצב בה, תראים, תהנה. כל הדברים השאר, זה הכל הכרח, לא ישובח ולא יגונס, זה דברים הכרחיים. לעשות מהם מטרה, הם לא מטרה. הם סך הכל סיבה. אני אוכל כי אני צריך לחיות. אני צריך אישה כי אני צריך קיום אמין, אני להביא עוד ילדים לעולם, אני צריך פה ועבור. אני צריך בית כי מה לעשות? מה, זה שישן ברחוב, אז אני צריך... זה מטרה? מה, המטרה של האדם להיוולד בעולם כדי לגנות קובייה ולישון בתוכה? ואין לך, חבל שנולדת צו. הוא נולד עם הבית בישר, בלי משכנתה. הרבה יותר טוב, אני חושב, לא? מה, תגידו לי אתם. מה, זה החיים שלי, לקנות בית? לא, לקנות איזה קובייה עם 4 גלגלים? זה היה, לא, משהו עם 2 גלגלים, ולהרים את הגלגל ברמזור? זה המטרה. או לקנות איזה הליקופטר? נו, הלאה, מה? עלית עם החללית לירח. מה, הלאה? מה השתנה בך, בתור אדם? כלום. נעשית יותר בהמי ויותר בהמי ויותר אנוכי, כי כמה שאדם יותר משקיע בתאוות שלו, יותר אנוכי, יותר רוצה את עצמו, זה מציאות חיים, לא יעזור לאף אחד שום דבר. מי שרוצה לראות את זה לבעלי חיים זה הכי בולט, כי אתם יודעים, להם אין... אתם יודעים מה ההבדל בינם לבינם? אנחנו בסך הכל לא נעים לנו להבליט את מה שבאמת אנחנו. אני לא אעשה את מה שהוא עושה, אבל אם היינו כמוהם, אז אם שהיו מגיעים עופות, משגישים עופות לשולחן באולם, אז היית רואה שני אנשים, שים לשני כלבים אוכל, מה קרה? יש אוכל לשניכם! זוז, עכשיו אני פה, תן לחתולים אוכל, כמו שתי עבריינים, איזה עצבים, אבל יש אוכל לשניכם, יאבלים, לא, אתה לא תאכל. דעו לכם, גם באדם זה קיים. רק מה, הוא יראה את זה לכולם? לא נעים, יגידו שאני חיה? אבל החיה נמצאת בך. מי שיכול להכחיש את מה שאמרתי? החיה נמצאת בנו. לפעמים בא לתת למישהו בוקס, ולקח לו את הצלחת. אבל תשמע, זה לא... אני אעשה דבר כזה. אני לא עושה כי לא נעים. אבל מה האמת שבך? חייתיות, זה מה שאנחנו. לא להתכחש למציאות, רבותיי, זה אנחנו. הבן אדם הוא חייתי. תרצה, לא תרצה. אם היית יכול ללכת בחורה לתת למישהו בוקס, לקחת לו את האישה שלו, היית עושה את זה. למה אתה לא עושה את זה? שלא ייקחו אותך למשטרה, שלא, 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 שלא. אלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. אלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. היה בולע אותו חי. ותעש אדם כדגי הים. מה אומרת? מה הפירוש של פסוק ותעש אדם כדגי הים? למה אדם הוא כמו דג הים? מה הדגים גדול שגדול בולע את הקטן? גם האדם הגדול מנסה לבלוע את הקטן. נכון, אם תראה אחד... שמע, אין יחס, אתה רואה את הגודל שלו יוצא מהאוטו, הוא רק יוצא. הוא לא מפסיק לצאת. אז אתה לא הולך להתעסק איתו, למה אתה מבין שזה עוד רגע הופך להיות פירוק צעצועים, כן? אז זהו. אתה מיד מוותר מראש, כי אתה רואה שיחס הכוחות לא הולך.
אבל אם אתה מבין שהוא חלש, אז אתה ישר מתלבש עליו. אך כמה, יש פחד מהמלכות, פחד מזה, אז אתה אומר, טוב, לא. אבל באמת מה אנחנו? חיות. חיות חוות על טריטוריה? ראיתם? לא בני אדם חייבים על טריטוריה. אתה לקחת לי את השטח, בני אדם חייבים על אוכל? חיות חייבים על אוכל. בני אדם רבים על נשים? תסתכלו, אנחנו כמו חיות. מישהו שינסה להכחיש את מה שאמרתי, אין לך איך, זה המציאות שלנו. מה בונה אותי בתור אדם? אדמה לעליון, כל מה שלמד, עזוב. שתקח, אני מוותר לך. הכל, זה מהלב, זה לא בשביל להיראות טוב, כי לעיני המצלמות. הפרחים לצהל. לא, לא בלבולי מוח. אמת, משהו שבא מבפנים, שראינו אצל גדולי ישראל. איך זה עבד? התורה. שמות, שמיטה, ביטול היש. אני מבין שכשאני אבטר, אני הכי מאושר בעולם. זה רבי שמעון ברוך הוא שוויתר על כל העולם כולו למען תורה, למען השם יתברך. פרשת בהר, בעשר חוקותיי. אם בחוקותיי תלכו שתהיו עמלים בתורה. במה מתבטא עמל? אתם יודעים מה זה עמל, כן? אדם לעמל יולד, מה זה עמל? קושי. קושי, לא מסתדר. לא נעים לי, לא כיף לי. אז מה? בנו שאולי גם שלא כיף לי, אני הולך אחריך. או, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך. פשש, חסד נעורים. אהבת כלולותייך, כלולות. מה? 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 לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זו, היה קשה לכם. עם ילדים, עם תינוקות, עם זקנים, עם נשים, עם מה לא, עם צון ועם בקר, ועם כל הפקע לך ממצרים לצאת, ואתה לא יודע לאן אתה הולך, ואתה הולך בקושי. לאן? למדבר. נחש שרף והקרב וצמאון אשר אין מים. לאן אתה הולך? אין שם מקולת, אין שם סופר, אין כלום. קשה לי ואני הולך. זכרתי לך. זכרתי לך. פה אתה עולה. רבותיי, אנחנו בורחים מקשיים. אנחנו חושבים שהקשיים מפריעים לנו ואנחנו מבינים שהקושי בונה אותנו. הרבה זוגות לא משכילים להבין שהקושי שלנו בונה אותנו כיחידה. רבותיי, אם זוג יחיו כל החיים שלהם על זרי דפנה, האהבה שלהם בחיים לא תהיה כמו זוג שעברו קשיים בחיים, ועברו מאמורות, והיה להם קצרות, והיה להם בעיות. שימו לב, שניים שעולים בעלייה, בער, ואחד הולך ליפול, וזה תפס אותו, וזה תפס אותו, ואותו נתן לו יד, ופה הוא כמעט נפל, והוא כמעט הקריב את חיה בשבילו. איך הקשר נבנה ביניהם? מול שניים שהולכים סתם, ויחד, זה שוטה ממשלות. יש קשר ביניהם? בסדר, אין. הבנייה האישית שלנו נבנית כחבר לחבר, או כחבר לחברה שזה אשתך, היא החברה הכי טובה שלך בחיים, זה על ידי החיבור הזה של אני לא עוזב אותך בשעת קושי, ואת לא עוזבת אותי בשעת קושי. כל אחד מאיתנו מבין שאם אתה רואה שהשני פתאום שקשה לך עוזב אותך, אתה מבין שזה, בואי, זה בעל, זה ככה הוא מתנהג, הוא לא מתבייש, קצת קשה ובורח. זה אישה הזאת, במקום שזמן הזה היא תיתן את החיים שלה. איך? איפה כל האהבה? אהבה זה לא דיבורים. אהבה היא נתינה, אהבה היא ויתור, אהבה היא... אני מוכן לתת בשבילך את החיים שלי. לזה קוראים אהבה. אז אם אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, אז ודאי שאני מוכן לתת למענו את חיי. חיי אני מוכן לתת בשבילך. ואדם אשר כזה, רבותיי, הולך ועולה, וכל קושי שהוא נתקל בו, כל גל וגל שבא, נעיניתי לו בראשי. אני ממשיך הלאה. אני לא מבטר! אבי שמעון בר יוחאי, רבותיי, בצער, מערה, איסורים, צרות, רדיפות, כלום! אני והקדוש ברוך הוא, אני והבן שלי לומדים תורה, לא מעניין כלום. מאיפה אוכל? לא מעניין אותי, דאגה שלך. שם נברא מעיין, לא חרובים מאכל, לא מסתדר. המים, המים חרובים, תוכל שכל הזמן חרובים? מה זה מעניין אותי בכלל? אם אני לומד תורה ואני נהנה עכשיו ואני מענה את הקדוש ברוך הוא ואני מרגיש... מרגיש עכשיו סיפוק אילאי. מעניין אותי מה אני אוכל. וזה מה שמפליא אותי. אנשים אומרים, מה, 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 מה אוכלים? אני חייב לחזור עליכם ממה שאמרתי פעם. תנא באבות אומר דבר מאוד מעניין. תנא באבות אומר, תראה, אם אתה רוצה ללמוד תורה, אני רוצה לתת לך איזה קו להביא, להסביר לך מה הולך. כך היא דרכה של תורה. פרק שישי, שם כתוב ככה. כך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל. מים במשורה תשתה, על הארץ תשען, חיי צער תחיה, ובתורה אתה עמל, אם אתה עושה כן, אשריך וטוב, אשריך בעולם הזה, טוב לך, העולם הבא. פלא פלאות,
שמעתם את התנה? שמע! אתה יודע מה זה הדרך של התורה? זה פת במלח תוכל. אני אמרתי, משל, למה הדבר דומה? איזה יהודי אחד הגיע מג'ימייקה. היה עשה טיול בעולם, גידל רסטות, מרח ביצים על המוח שלו בשביל הרסטה תעמוד. יש לו בפנים גן חיות, קרציות, ברחשים, ג'וקים מכל המינים והסוגים. לא יכולים להתקלח אפילו לתחפוף את הראש אי אפשר. כל הראש שלו, אתה רואה צמוד, צמוד, צמוד. איזה? חזר מג'ימייקה, איפה הוא דופק? בדלת של ראש הישיבה, הרב אלבז בירושלים, אמר לו, תשמע, הרב, שמעתי על ישיבת אור החיים, עלה לי, רוצה לחזור בתשובה. מה יש לך להציע לי? שמעתי שתורה זה דבר טוב. מה? אמר לו, הרב, מה זאת אומרת, מה יש לי להציע לך? תורה? אמר לו, כן, תורה, אבל איך עושים את זה, כאילו, מה התנאים פה? אמר לו, תשאל, אני אענה. אמר לו, הרב, סליחה שאני שואל, כן, אבל תשמע, אני בן אדם, צריך הכל, כן. מה אוכלים פה? אמר לו, לחם עם מלח. לחם עם מלח? טוב, אולי לאוכל אין, אולי שתייה, מה שותים? לא, מים במסורה, תשתהבו לך מים, ימדדו לך את זה עם הבקבוק של התינוק עד הפס הזה, מעבר לזה, תמות. טוב, הרב, אוכל אין, שתייה אין, לפחות בלילה יושנים טוב. איפה החדר שינה? בטח איזה מיטות. אומר לו, הרב, איפה שאתה מסתכל פה זה חדר שינה, על הארץ תשאל. סתם ככה, הרב, איך החיים בישיבה? אומר לו, חיי צער תחיי. השם יעזור, מצב קשה מאוד. אומר, הרב, תשמע, אוכל אין, שתייה כמעט אין, שינה על הפנים. החיים חיי צער. לפחות איך לומדים את התורה, אחרי כל הקושי הזה, איך לומדים? בסבבה, אומר לו, בתורה תעמל. אשריך וטוב לך! כבוד הרב, אשריך עליך בעצמך, ביי. Don't call me, I call you. אתה רואה אותו כמו סתם צערים, הורד שמישהו לא ירבוא חרב גם אחר. אני לא מבין את הטענה באבות, ככה כותבים משנה, ככה אתה רוצה להגיד לאנשים, זה כרטיס ביקור, מי יבוא לישיבה? מי יבוא? אפילו הראש ישיבה לא יודע אם יגיע. מי יבוא לפה? תגיד לי, זה חיים, איך ניגשים לכזה מקום, תגיד לי. אני לא מצליח להבין מי כותב כזו משנה. אתם רוצים לראות איך אני הייתי כותב את המשנה? בואו תשמעו, ברוח הזמן. ימינו. דור הג'ינס שותה קווינס. בואו תשמעו את זה ברוח ימינו, איך הייתי כותב את המשנה. איך הייתי כותב, כן, אני הייתי כותב משנה, אני יכול לכתוב אולי טור בעיתון. אבל תשמעו מה כותב, מה הייתי כותב, כן, רוח ימינו, מה היה כותבים בימינו. אחי דרכה של תורה. לפעמים שוארמה, קבבים, סטייקים, צ'יפסים, חומוס, טחינה, סלט, צ'יפס. תאכל. קוקה קולה, קינלי, ספרייט וספרינגים ומה שאתה רוצה, תשתה. ועל מזרוני סיליפוס פרופדי, פרדייז ועמינח תישן. בחיי סבבי, בבי, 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 תחיה. ובתורה אתה מקייף. אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. חבר'ה, זה משנה שמביאה לישיבה אפילו את לפיד. אני אומר לכם, לפיד בא דופק, אומר, אפשר להתקבל? בוא הנה, כאלה חיים, אני בא. מה אתה אתה כותב פה? אתם יכולים לספר לי, אני לא מבין, מה אתה כותב? אתם יודעים מה התשובה? פשוטה. התנא באבות אומר לך תלמד, אני רוצה להגיד לך משהו. כל בני העולם הזה נכים. נכים. רבותיי, אי אפשר לקנא בנכה ונגיד, פסס, וואלה, אני הולך ברגליים, כואב לי הרגליים, תראה, יש לו כיסא, פסס. תראה איך הוא נוסע, איזה כיף לו. מי שיגיד כזה דבר ליד אבא שלו, אבא שלו נותן לו ככה, שתוק, חס בשלום, בר מיניים, טובטר. זה נכה לו רגליים, אתה מוכן להכניס את הרגליים שלך עם זה? בחיים לא. בחיים לא. רבותיי, תדעו לכם, הנכה, זה הרגליים שלו. אף אחד לא רוצה להחליף את זה, שיותם הרגליים שלי, תן לי לדעות מדרגות, תן לי לחיות, לא רוצה להיות טופל בר מינן, לא רוצה שאף אחד ייגע בי, לא רוצה להיות תלותי, לא רוצה סיעודי, בר מינן, תן לי כל חיי, גם שיהיה זקן, אל תשליכני ליד זקנה, רבי השם, שלא יגעו בי בני אדם. אני אלך חוץ מקומותכם להתפנות לבד, אני לא אצטרך חס ושלום בחיים שיהיו לא טיטולים, ולא שיאכילו, ולא זונדות, ולא כלום, עד סוף ימי, אני עם ידיי, בעזרתך יתברך אחיה. לא רוצה את זה. אומר התנא באבות, תקשיב טוב, בני העולם נכים. הם צריכים אביזרים כדי ליהנות. האביזר שלו ליהנות זה אוכל. עוד אביזר זה מיטה. עוד אביזר זה טלוויזיה. עוד אביזר זה אינטרנט. עוד אביזר זה אייפון. עוד אביזר זה כל מיני טיולים בעולם. עוד אביזר.
הם צריכים מלא אביזרים. אם אין להם את האביזרים האלה, הם מתים. יש בן אדם אחד בעולם, שגם אם לוקחים לו את כל האביזרים, איך אמר הנודע ביהודה, רבי יחזקאל לנדא עליו שלום, תשמעו מה הוא אמר. אני מוכן בעולם הבא שהשם לא ייתן לי כלום. שימו אותי בעולם הבא, תן לי סטנדר במסכת נדרים, ואני מיד בעולם הבא. זהו. אני לא צריך כלום. לא אכילה, ולא שתייה, וכלום לא מעניין אותי. אבל מי שמפליא אותי זה למה אנשים מתפעלים לשמוע את זה. זה משהו ששום דבר בעולם לא יכול לספק אותו. ברחוב, אם אין את התנאים, הלך הרחוב. הלך הרחוב. תוציאו את האנשים מהרחוב, הרחוב נכנס לשביתה טוטלית. מה הם יעשו בלי אישה? פרסומת על סבון, אישה. פרסומת צמיג של אוטו, אישה. פרסומת על האוטו, אישה. פרסומת של וישרי, אישה. צריך למצוא, מה זה, מה המכנה המשותף בין אישה לוישה? מעניין מאוד. הכל, העולם שלהם בנוי סביב התאוות האלה. אם אתה לוקח להם את זה, הם מתים. רשעים בחייהם כראויים מתים, כי אם אני לוקח עכשיו מת ואני מזיז לו את הידיים, זה נראה שהידיים שלו זזות, אבל הוא באמת מת. תזוזה עצמית אין לו. זה הכל חשקים ורצונות, אז הוא זז לפי התאוות. תכלס הוא בעצמו מבחינתו ככה, נעול, מת. צדיק, חי. הוא לא צריך כלום. הוא כל הזמן מזיז ענייני. הוא חי, הוא נושם, הוא נותן לאחרים. זה נקרא חיות. זה רבי שמעון בר יוחאי. זה רבי אלעזר בן עוז. זה החזוניש, זה הרב עובדיה, זה הרב שח, זה הסטייפלר, זה הצדיקים החיים שיבדלו לחיים, ואלה שנפטרו שנים עד למעלה, למעלה, עד אדם הראשון. יש קו אחד ויש קו שני. יש קו של חיים, יש קו של מתים. והקו של המתים, רבותיי, הוא קו אכזר, שנראה זוהר ובוהק, אבל כולו שקר. אין בו משהו אחד אמיתי. הכל שקר. מה שהקירות אצלי במשרד, ואני קטנצ'יק, אפס, או בקירות ששמעו במשרדים אחרים של רבנים שהם הרבה הרבה מעליי, שאני לא מגיע לאבק ציפורנם, מה ששמעו שם הקירות מאנשים שהרבה מאיתנו מחשיבים לוואו, שם הקירות שמעו שהם זה ממש וואי וואי וואי, לא וואו, וואי וואי וואי, וואי מסכן, מסכן, מה הוא עובר בחיים שלו. כי הנה כי כן יבורך גב ירא השם, ירא השם. כשיש יראת שמיים, כשיש לאדם קשר עם אבא שבשמיים, כשיש לאדם אכפתיות מכבוד שמיים, מכבוד תורה, מכבוד ישראל, שהוא בוכה את כאבם של אחיו בני ישראל, זה לא משנה יהודי דתי או חילוני, זה אח שלי, כואב לי. מה זה חילוני? הוא יהודי כמוני, מסכן, הוא רחוק, ששם יאיר לו כבר, שיקיר את האמת. מה זה? שהשם יאיר לו, שהשם יאיר גם לי, למה אני מסודר. שאומרים, הוא מסכן, ומה איתך, אנחנו בסדר? אנחנו גם בחושך. הוא יכול להגיד שהעלתה שלך היא פחות משלו, אבל עדיין אנחנו בחושך. מי שיכול להגיד שבאמת האור שלו כזה גדול כמו הצדיקים, צריכים לשאוף למעלה. אם בחוקותיי, תלכו! מי שהולך בחוקים של הקדוש, הוא ההולך. הצדיקים זה לא תלכו, זה עמידה. אי אפשר לקרוא להם אשריך וטוב לך. אשריך בעולם הזה טוב לך לעולם הבא. אין להם לא אשריך בעולם הזה ולא טוב לך לעולם הבא. וזה מה שכתוב בפסוק. צדיקים בארצם ירשו משנה. מה זה לחם משנה? דאבל. עולם הזה, עולם הבא. רושעים משנה, שברון שברם. שני שברים. פה נשבר, שם נשבר. אין לו שום מקום. ותבינו את זה, רבותיי, זה לא קלישאות, זה לא מילים. זה מציאות של חיים. עקבו אחרי זה ותגידו לי מה אני טועה. אני טועה, מי אני בכלל? זה תנאים. רבותיי, ספר פרקי אבות, זה ספר חיים, זה ספר שמדגים לך את המציאות של החיים אחד לאחד, רגע רגע נתון בחיים שלנו. מה יצא מכל האירוויזיון הזה שמוצא סבת? ספרו לי. מה יצא מכל הדבר הזה? חוץ מזה שבן אדם אחד מסכן כיפח את חייו שנפל עליו איזה תאורה מסכן, השם אצלנו הרג אותו במקום. מה יצא מכל זה? מכל החילול שבת הנוראי הזה? לא, אני לא דן אף אחד, הם מסכנים, לא מבינים כלום. אבל מה יצא מכל הערב ביזיון הזה? מה יצא מזה? ברוך השם שקיבלנו מקום כמעט אחרון. אני התפללתי למקום האחרון, אבל קיבלנו קצת לפני זה, חבל. שאלה תמיד יקבלו מקום אחרון. מה לנו ולשטויות האלה? אנחנו בני ישראל, אנחנו מתערבבים בגויים, בקשקושים האלה? מי צריך את כל הדברים האלה? תגידו לי אתם, כמה כסף המדינה בזבזה על הקדם האירוויזיון? יש פה אחד מאצלנו שיהיה בריא, שהוא הקים שם את הבמות, זה העבודה שלו. אומר לי, הרב, אתה לא מבין, היה... איך קרה לזה? ביום שישי וביום חמישי היה כל מיני חזרות. חזרות.
אתם מבינים? עושים חזרה על הלימוד. יש חזרות, יש סדר, עשו סדר. אומר, אתה לא מבין כמה כסף שם נשפך. המדינה שפכה מיליונים. רבותיי, יש אנשים שאין להם מה לאכול. ביום עצמאות כמה כסף נשפך? על האירוויזיון כמה נשפך? כמה על כדורגל נשפך? למה לא תעזרו למסכנים האלה, לריבונו של עולם? למה? למה אני צריך את כל הרעבה הזאת של לילה אחד, כמה שעות זרקתם מיליונים? למה 290 אלף שקל ההוא שיבוא לשיר חצי שעה פה, והוא עבר עם הסוק לשיר שמות חצי שעה, ובלילה אחד הוא עשה 1,200,000? בית! מה שאתה לא תעשה 20-30 שנה עבודה. למה? למה זה על חשבון האזרח הקטן? למה? למה כשמדברים על דתיים זה על חשבון האזרח הקטן? למה שטוב שיאיר לפיד השקרן והרמאי הזה? ועוד יותר מזה, אם זה באמת ככה, למה ההורים אומרים לי, מה, הבן שלי לא יעבוד, נראה לך שיהיה בכולל, מה, לא יהיה לו מה לאכול? למה? 7-800 אח שלי. עוד לא ראיתי כאלה. מה בפנים את המוח? על מי אתם עובדים? את מי אתם שקרים? חתיכת שקרן, אתה עומד ומצהיר שקר. נתנו את הטלפון שלו ברדיו. מי שרוצה להיכנס לכולל של יאיר לפיד, שיתקשר אליו, 7-800. נתנו את הטלפון שלו, התקשרו אליו, אבל לא, אצלך זה הכולל 7-800. אתם מבינים איזה עולם אני מדבר? מטורף! אז מה מול מה, ריבונו של עולם? מה מול מה? תראו, על מה אתם זורקים את הכסף שלכם? על איזה אבלים? ושאתם נותנים כסף באמת לתורה, אז מה אתם נותנים? 400 שקל לבחור? מה אתם נותנים? 700 שקל לאברך? אתם ליצנים? מי יודע כמה כסף המדינה משלמת? וואי, חבל שאין לי פה את הדפים האלה לקרוא לכם. שערות שלכם עומדות. כמה מקבל מגיש חדשות ברדיו, בטלוויזיה? 60,000, 70,000. בוא נו, בא בלילה, חצי שעה הוא מדבר, הוא הולך הביתה. למה? בגלל שקוראים לו, אני יודע, רזי ברקאי. ברקאי, כשאמר ברקאי, הגמרא אומרת, יודעים שיעיר השמיים עד שמי חברון. וזה קוראים לו, אני יודע מה, חיים יבין ששום דבר אינו מבין. והוא קוראים, תגיד לי, מה זה הבלבולי מוח האלה? למה? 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 למה לכם מותר הכל? למה אתם מדברים עם רוממות החוק בגרונם וחרף בפיות בידם? תגיד לי, ומה איתכם? אנחנו זה... אנחנו מסתכלים על האחרים, אנחנו, לנו מותר הכל. מה זה הקשקושים האלה? תגידו לי אתם. למה אנחנו קונים את כל השטויות האלה? לא שהם מעניינים אותי, שעשו מה שהם רוצים, אבל... תסתכל על צורת החיים. אתם יודעים כמה יש הגל השקט ברדיו. כל המוסיקה. אני לא זוכר, אבל זה מיליונים, עשרות מיליונים בשנה, ששאלו אותם, אמרו, תשמעו, כל המוזיקה, יש שם יצירות של וגנר, דרך אגב, שזה המורו ורבו של היטלר, ימח שמו ויאבד זכרו, בשנאת היהודים. מוצרט, באך, כל מיני יצירות. תגידו לי, מי שומע את היצירות הקומפוזיטוריות האלה? מישהו מכם פעם שם ברדיו את זה? אבל תאי, זה לא אחוז במדינה. שאלו אותם, למה אתם מפעילים את זה? זה לא הרבה כסף. הוא, אם לא נעשים בזה, אנחנו לא נחשב בעולם כעם נאור. מה נאור? מי שומע את זה, מה נאור? לא, לא, אבל אנחנו נאורים. יש לנו גל של יצירות. אנשים הולכים לך לבלט, לאופרה. תגיד לי, יש לי מקדחה בבית, בוא אני אקדח לך בתוך המוח. מה אתה הולך לעשות שם? לא, אתה צריך להיות נאור, אתה צריך להבין בזה, אני לא רוצה להבין בזה. מביאים לי תמונה של, של, של מישהו, העיגול, כל הכל שחור, נקודה צהובה באמצע. זה תמונה 8 מיליון דולר. בוא הנה, הבן שלי מקשקש יותר יפה, בוא קח את זה ב2 מיליון. מה אתה, מה זה, מה זה? לא, אתה צריך להבין בזה. מה אני צריך להבין? אני צריך ללמוד קבלה לפני זה? לא, לא, אין לך ראש יצירתי. לך הביתה עם הראש שלך, מה? אם אתה רואה שדים באוויר, אתה מצפה שגם אני אראה? כנראה לקחת איזה כדור. מה אתה רואה פה? שאני לא רואה, ספר לי. בתורה, בתורה, משוגעים, אני אומר לך, אנשים לא נורמליים, לא נורמליים, דפוקים במוח. לא יאומן כי יסופר. מה זה הדבר הזה? אתם יודעים, אני מזכר בסיפור, בא מאיזה אחד. עיראקי. עיראקי, וואלה, בסבקה, מה קורה? אתה יודע, עיראקי. אבל שיחק לו המזל ועשה קופה, היה ישיר. איפה הלך לגור? הלך לגור באזור של הסוסייטים. סוסים מתים, סוסייטים, מגיע לשם, הוא גר בבניין, אתם יודעים, זה דוקטור למחול, זה דוקטור לזמרה, זה הבוחר בשירי זמרה, זה מלחי עולמי ממל, כל אחד משהו אחר. וזה ככה, כולם שאתם יודעים, כל אחד זה בעל מעמד וזה, ופתאום העיראקי הזה נתקע להם לכל האשכנזים האלה בתוך הבניין. הוא לא מתאים ללוף, כאילו. אף אחד, כולם בבניין עוברים לידו, לא אומרים לו שלום, לא לאשתו. יום אחד אשתו ניגשת,
סלחי לי, לא את לא אומרת לי שלא. אמרה, מה קרה? מה, אני לא בן אדם? אמרת לה, תשמעי, גברת, אתם לא מתאימים לנוף פה. האזור הזה זה אזור של אנשים מאוד מאוד אקדמיים, קדי מים, קדי מים, קדי זה, קדי דבש, כל מיני קדים. ואתם, כאילו, לא... מה אנחנו לא עושים שאתם עושים? מה אתם, לא רואים אתכם בקונצרט, לא רואים אתכם בבלט, לא רואים אתכם ב... לא רואים אתכם שם, למה אתם לא הוגעים? ולא זה הכל? לא זה הכל. חסקל! אנחנו הולכים היום לראות את ה... איך זה נקרא? הבלט הזה, שכחתי. לא, יש לי איזה שם, איך? לא זוכר. בקיצור, יש... הם עומדים על קצות האצבעות ויש מחול ואנחנו הולכים לשם. ואז יעריך אותנו השכנים. הם מגיעים לשם, זה העיראקי רוצה לשמוע אום כלתום. תן לו פריד עכשיו. לי, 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 תן לו. הוא בשמע... פתאום הוא... הוא מסתכל, מסתכל. עכשיו, העיראקי שנוחר, זה נוחר. זה עם עמבה. אתה יודע, הוא מבוגר. הוא מביא כמה כאלה עכשיו כולם. כל נפש, מה זה הדברים האלה? מאיפה הביאו? אנשים לא בני תרבות, בשביל מה הביאו אותם לפה? מי נתן להם להיכנס לפה? בושה וכלימה. ממש הורסים את התרבות שלנו. כשאנשים מדברים על התרבות כאילו זה איזה ספר תורה. התרבות שלכם, תפו עליכם על התרבות שלכם. תרבות אנשים חטאים. בסדר, הם יושבים שם, וזה נוחר. אז אשתו עושה לו, חזקל. חזקל! מה אתה עושה? אז הוא מתעורר. הוא צוחק. אז הוא אומר לו, מה אתה צוחק? וואלה, כל הכבוד להם. למה כל הכבוד להם? אמרתי, תראי, הם ראו שאני יושן, הם הולכות על קצות האצבעות. הם עושים שם בלט. הם שומרים שאני אשן טוב. אתה יכול להיות נאור, מה לי ולבלבולי מוח האלה? תגיד לי, תן לי לשמוע את המוזיקה שלי, תן לי לאכול את העוף עם הידיים ככה. מנהג אבותינו בידינו, הוא בא. אני לא מתחרו את זה, עכשיו שאשתו לא, שהוא לא נמצא ליד מישהו, תראו אותו דופש את זה, בולע את זה. סיפורים אנחנו מכירים מלא. מה באמת אתה? הצדיק רבותיי זה בחדרי חדרים כמו בחוץ, וזה הלכה הראשונה בשולחן ערוך. שאדם צריך לדעת שהביתי השם לגידי תמיד, זה כלל גדול במעלת הצדיקים שכותב שם הרמ"א, וכשהוא בביתו בחדרי חדרים, יהיה בדיוק כמו שהוא לפני אנשים וירגיש שהקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, עין רואה, ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר הכתבים, רבותיי, כך חי רבי שמעון. כך חי רבי אלעזר, כך חי רבי מאיר בעל הנס. ככה חיו כל הצדיקים, הם לא פחדו מבני אדם. הם פחדו מאחד יחיד ומיוחד שצופה ומביט ורואה כל מעשה ומעשה שלי, ואין הבדל בין חושך לאור, בין חדר סגור לחדר פתוח, לילה כיום יאיר כחשיכה כאורה. אנא אלך מרוחך ואנא מפניך אברח. אפשר לברך מהקדוש ברוך הוא להתחבות מפניו? מה זה, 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 זה. חס ושלום איזו ישות שקירות מפרידות. זה לא שייך בדברים הרוחניים. הרי אנחנו, אפילו אנחנו, העיניים שלנו, אם בורא עולם לא מגביל אותנו בגלל הגוף המוגבל הזה, מהעיניים האלה אנחנו רואים מסוף העולם ועד סופו. כך ראה רבי שמעון בר יוחאי, כך ראה רבנו האריזן, הם ראו מסוף העולם ועד סופו. החוזה מלובלין, אנשים יושבים פה ורואים מה נעשה בסוף העולם. הסתכל קודשא בריך הוא באורייתא וברא עלמא. צדיקים לא מסתכלים בתוך התורה, רואים כל דבר, הכל רואים. לא מוגבלים. וזה בכל אחד ואחד מאיתנו נמצא, הנתון הזה, רק. ברגע שאתה מקדש את עצמך, זה מגיע עד אליך. אבל זה העבודה שלנו. אז אנחנו לא רוצים להיות איזה יצור מכני, אולי להיות דומים לבעלי חיים. כל אחד מאיתנו רוצה באמת להגיע ליהוד אליו, הוא נשלח. בשביל מה נשלחתי לכאן? לאכול ולשתות, זה בעלי חיים עושים את זה הרבה יותר טוב ממני. אלא למה נשלחתי לכאן? כדי לעבוד. לעובדה ולשומרה. לעובדה, אומר הזוהר הקדוש, דה מצוות עשה, ולשומרה, דה מצוות לא תעשה. שני עבודות יש לי בעולם הזה, לעשות מצוות עשה ולהימנע, ומצוות לא תעשה. ואז אני נהיה מבחינת אדם, אדמה לעליון. ואז אני מרגיש תענוגות עילאיים, שהתענוגות של העולם הזה הם אפילו לא בדיחה.
הצדיקים הללו בזו לעולם הזה, שרבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בן הושע, שכולכם מכירים את זה, גמרא מסכת שבת בל"ד ג', כשהם יצאו מהמערה, אז כל מקום שהם היו מסתכלים, היו שורפים אותו. בוא'נה, תגיד לי, אנשים נורמליים פה? מה זה? זורעים, חורשים, מה הם עושים? עוזבים חיי עולם! חיי עולם! ועוסקים בחיי שעה, הם לא... כן, אנחנו יכולים להגיד את זה. רבותיי, הם לא הבינו איך יכול להיות. בוא'נה, אתה מטורף. זה כמו שאתה רואה אחד, יש פה ערימות, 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 ערימות של זהב, ופה ערימות של אפר שיצא עכשיו מהמנגל, והוא אוסף את האפר. אתה לא נותן לו כאפה? אתה נורמלי, מה אתה עושה? תראה, מה יש לידך? היועצים של פרעה שמים למשה רבנו שני כלים, אחד עם גחלים לוחשות ששורפות את הידיים. זה העולם הזה, רבותיי, שורף את הידיים, שורף את הנשמה, ואחד עם יהלומים. בוא נראה אם הוא חכם או לא. הוא בא לקחת בידי את היהלומים, הוא הלך מעיף לו את היד. אתה רואה פה בן אדם עכשיו עומד, לוקח לך מלוך אופנה פי הכבשן, במקום לקחת... הם לא יכולים, הם מסתכלים והם שורפים. מה לא קשור חוץ? תגידי, להחריב עולמי יצאתם? תחזרו למערתכם. להחריב עולמי יצאתם? לאן באתם? הביתה, חזרה. הם לא יכולים לקלוט את זה. שתבינו רבותיי, אם אדם מגיע לרמות של גבוהות בעבודת השם, הוא מסתכל על האחרים, הוא לא מבין אותם. קשה לו. מה זה? וזו הייתה הגדולה של משה רבנו, וירד משה מן ההר אל העם, הוא יכל לראות אותם אפילו כאן. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, הלו, איך אני עובד על זה? העניין הוא לדעת לוותר. לדעת לוותר. בין אם זה בענייני בין אדם לחברו, בין אם זה בין אדם לקום. לדעת לוותר. אני מאוד רוצה את הדבר הזה, אבל השם לא מרשה. מוותר. שמיטה. בחוקותיי תלכו. להמשיך הלאה. להמשיך הלאה. להמשיך להתקדם. מה זה? שתהיו עמלים בתורה. קשה! תעבול! לא מסוגל לשבת! שב! פעם אחת יהיה קשה לך, פעמיים יהיה קשה, כל ההתחלות קשות, בסוף זה נהיה חלק ממך. היום בבוקר דיברתי עם אחד את התלמידים. הוא שואל אותי, אמר לי, הרב, גם לך פעם היה קשה? לא פעם, גם היום. פעם. כל הזמן קשה. אבל כשאתה מתחיל להיכנס בצולל ללימוד, אתה... אני אומר לכם את האמת, היום ישבתי, יושב לומד, לא האמנתי, אבל הייתי בטוח ששעון מקולקל. איך זה יכול להיות? אני אומר לכם, מה הזמן ככה? לא הספקתי. מה? זה לא יכול להיות. כל כך טעים, כל כך כיף, כל כך... לך תטייל, ומה שלא תעשה בחיים לא תרגיש את השקט והשלווה הזאת שאתה יושב ולומד, באמת אתה מבין את הסוגיה ואתה בפנים. אני אומר לכם את האמת, אני חושב שתגידים עליה חושבים, קיומי אני, איזה מודל, כן? אבל אני אומר לכם, אני זוכר את עצמי בתור ילד, אני הייתי ילד הכי גרוע בכיתה, והכי גרוע בבית. אין יותר גרוע ממני, אני לא למדתי כלום. הייתי בא לבית ספר, יושב, והולך הביתה. וכשהייתי בישיבות, הייתי יושב, שתי דקות, יוצא החוצה. שתי דקות, יוצא החוצה. אם ישבתי יותר משתי דקות, זה היה הרבה. זה היה הישג. שמישהו פעם היה מספר לי שאני לימד תורה, יבוא לזה כמו שתגיד לי שאני אהיה אסטרונאוט. משהו בסגנון. אין מציאות. אבל כשאני הבנתי שזה לא נולדים עם זה, אלא צריך לעבוד על זה, והייתי מתאמץ ויושב, ואמרתי, רגע, היום אני אשב עוד חמש דקות. והרגשתי כאילו מכניסים לי קוצים, מסמרים מתחת. אבל ישבתי. אז פתאום ה-10 דקות נהיה לי קל, אבל 15 נהיה קשה. אבל אחרי שהתרגלתי ל-15, אז ה-15 קשה וה-20 נהיה, 15 קל וה-20 נהיה קשה. פתאום אתה מגלה, וואלה, למדתי שעה ברצף, אני לא מאמין. שעתיים, שלוש, ארבע, פתאום אני מגלה שקשה לי לקום. קשה לי לקום. אני יושב ולומד. וואי! ואז אני שואל את עצמי. השאלה הזאת לא נכונה. בוא נשאל, למה לא עשית לי את זה מאז שהייתי קטן? אתם מכירים את זה? יש סיפור. אחד הלך בדרך, הביא איתו סחורה, הוא מכר אותה והוא חזר עם $1,000,000. הלך לישון ביער, יער ריק, אז הוא לא פחד כל כך, שם את זה מתחת הראש וישן, כשהוא קם, אין כסף. זה עבד על זה שנים. הוא נתן צרכה שהעצים כמעט נפלו. כל עולם לא חרב עליו. הוא נתן כזו צרכה שהעצים, בדיוק על המזל שלו המלך היה בדרך. היה עובר שם באותו זמן, שמע את הצרכה, אז הוא אומר לה, תדע לשם, מהר? הנה שם. מה לך? מה אתה צועק?
לי המלך. חיים שלי הלכו. חיים שלך הלכו, מה קרה לחיים שלך? אתה נראה לי בסדר, לא... תשאל, אדוני המלך, כך וכך היה, ככה בא וככה הלך. עבדתי שנים, השארתי את האישה והילדים בבית. עכשיו אני חוזר הביתה עם הכסף, הכסף הזה שעבדתי עליו שנים, אין, אני חוזר. רק הלכתי ברכה משיבני השם, מה אני עושה? כמה היה לך שם? $1,000,000. בוא למלך, תירגע, הכל בסדר. השם רואה אותך, יש לך מזל שאני עברתי פה. תהיה שמח. בוא. אמר לה, הוא תוציא מאחורה מהארגז של המלכות, תן לו $1,000,000 ביד. זה נותן לו? תודה רבה, אדוני המלך. אה? על אבא שלך, מה עכשיו? $1,000,000, עכשיו חזור אליך. למה אתה בוחר? אדוני המלך, אני חושב שאם לא הייתי מאבד את המיליון, וגם מה שאתה נתת לי עכשיו היה לי 2,000,000. צריכת אחד מטופטר. הרי אם לא היית מאבד, לא היית מקבל. זה בדיוק מה שאני חשבתי. תשמע, אם הייתי ככה מאז שהייתי קטן, מיד איפה הייתי היום? שקר. לא נכון. אם לא היית מאבד, לא היית מקבל. ובגלל שלא היה לך, היה לך כיסופים להגיע. ודווקא רבותיי, הקושי הזה בנה אותך. זה שקנית את זה, גמרא אומרת על הפסוק, אף זו עמדה לי, שלמה המלך אומר. מה זה אמר בעירובין, מה זה אף זו עמדה לי? תורה שלמדתי באף, בקושי, זו התורה שעמדה לי. זה מה שנשאר לי. דעו לכם, תורה שלומדים בסבבה, בכיף, לא נשאר ממנה כלום. דווקא מה שקשה. הרבה אנשים שמעתי אותם. ודרב, תגידי, למה דתיים אוהבים סבך את החיים? מה קרה עכשיו? אחר אינשאללה, מה עכשיו? לא מספיק להבין את הגמרא הזה ישבור, אתה רואה שעכשיו גם כותבים לי את זה בארמית. תעשו גמרא בעברית. אתם יודעים, הגמרא הייתה בעברית, לא היה טעם ולא ריח. כל הטעם של הגמרא הזה, זה המילים בארמית דווקא, ולמה? דווקא הקושי שבהבנה, ודווקא כשהגמרא קשה ויש קושיות ותירוצים, זה נותקן את כל האור. וואו, היה קושייה וזה התבהר. יואו, אתה רואה אנשים, מה הבנתי? מה אתה משתגע? אתה לא זוכר שמההתחלה זה היה ברור. כל הציפייה והדריכות וה... אני לא מבין, ואתה מתאמץ, זה פתאום, וואו, איזה יופי. זה משהו פלא פלאות. ודווקא זה העניין, בחוקותיי תלכו. חוק זה משהו בלי היגיון. חוקותיי, חוק. חוקה חקקתי, גזרה, גזרתי. אני הולך בדרך התורה, אפילו שהשכל שלי אומר, שמע, זה להיכנס בכביש ללא מוצא. כנס! עם הראש בתוך הקיר, אין היגיון, ואני ממשיך הלאה, ואז אתה מצליח. מי שמחפש היגיון בכל דבר, רבותיי, לא יגיע לאף מקום. תורה נכנסים, באיזה צורה? אנחנו מתקדמים להר סיני, נכון? אנחנו בדרך לשם, נכון? אנחנו בדרך לחג השבועות. מה כתוב שם? נעשה ונשמע. אין שכל. נעשה ונשמע בעתיד. עכשיו תעשה. לא אכפת לי. מבין, לא מבין, אני נכנס. קשה, לא קשה, אני נכנס. מסתדר, לא מסתדר, אני נכנס. איך יהיה, מה יהיה, לא שואל שאלות, אני נכנס. כל באחוריי. השם אמר, אני עושה. הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, אני לא שואל שאלות. זו העבודה שלנו, אחים יקרים. ותדעו לכם, זה האנשים הגדולים הללו, לשם הם העפילו, והם היו בגדר מי יעלה ומי יעמוד. ומי יקום, הם עמדו באותה נקודה שהם רצו להגיע אליה. זה לא חוכמה רק לעלות. איך שומרים על זה? עוד מה, כמו שאמרתי. אחד שבאמת יתאפס רק, הוא מתגבר והוא מתגבר, אבל הוא תמיד מסתכל אחריו. הוא יש לו סיכוי גדול לחזור וליפול אחורה. אחד שלא מסתכל אחורה, אל תבט לאחריך. ומי שמביט לאחורה נהיה נציב מלח, לא מסתובב אחורה, אני מביט קדימה. אני נוסק למעלה, עוד ועוד, ועוד עמל, ועוד הגיעה, ועוד קושי. פה זה בקימה בבוקר, ופה בלימוד אני עייף ואין לי כוח ללמוד. אבל אני לומד, לא אכפת לי, וזה קשה. אני ממשיך. הקדוש ברוך הוא רואה את העמל שלך. הקדוש ברוך הוא לא סופר דפים, הוא סופר עמל. אדם לעמל יולד. הוא מסתכל כמה קשה לך ואתה ממשיך ללכת הלאה. אני הולך ברחוב וקשה לי עם העיניים, אתה לא מבין, אני מרגיש חרבות, כן, אתה צודק. ואני ממשיך הלאה. נפלתי פעם אחת וסגרתי פעמיים, נפלתי שלוש וסגרתי ארבע. אני לא מוותר. נכון, לא מתייאש, אני לא אומר, תשמע, הנה, אני כבר ראיתי, יאללה, נו, מה זה משווה, אני כבר לא שווה כלום. לא, אני ממשיך.
הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על זה, הוא רואה את זה, וואי, תסתכל עליו, תראה את הילד הזה, תראה איזה, תראה איזה רחוב מטורף, ותראה איך הוא עומד במטלות שלו, תראה מה זה הדבר הזה, זה מטאו הילד הזה. זה דבר נפלא, זה כל אחד מאיתנו יכול וצריך להגיע לשם. יעלה בהר השם ומיקום במקום קודשו, נקי כפיים ובר לבב. איי איי, רבותיי, ניקיון כפיים, ניקיון כפיים. ניקיון כפיים זה, רבותיי, זה אחד שלא גונב כלום, ולא גונב, רבותיי, זה לא לי לגנוב עכשיו מעשות איזה שוט. לא לגנוב זה גם אני לא גונב את היום שהשם נתן לי, השם נתן לך היום, אל תגנוב אותו. גנבת את היום והפכת אותו ליום שעשית רעך אחת לשם. למה? פוך. תגנוב לתורה, תכניס אותו, תעשה איתו משהו, השם נתן לך חיים ואחז ושלום, וקרב גם במקום אחר. לא? בין אם זה בשמיעה ובין אם זה בדיבור, זה כל דבר וכבר כזה ואחר. יש כאלה שלהם ניסיון לשמוע את השירים האלה והאחרים או לא. היה לו ניסיון אם לראות את האירוויזיון או לא. טוב, אם לא לשמוע אז לראות, אז לפחות לשמוע ברדיו. ואם לא, לפחות לשמוע אחר כך מה היה התוצאה. אחד אומר, אתה יודע, אני כלום לא רוצה, אני רוצה, אבל אני לכבודך השם. וואו, הקשחו, וואי, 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 איזה. יש אחד שמהצד יסתכל, יגיד, שטויות שלך. לך, אין את זה בדם. אחד לא אוהב כדורגל ורואה את השני שיש לו ניסיון עכשיו לא לראות משחק כדורגל, אני יודע מה. לא ללכת למגרש או לא לראות בר מינן את המשחק שצולם בשבת, מוצא שבת שזה איסור גמור, שזה ענן יעשה שבת. שיהודים חיגלו שבת בשבילך. והוא נלחם. אתה מהצד שאין לך בכלל תאווה לכדורגל, גם יתנו לך לראות את זה, אתה אומר, בואי נקח את זה, נועד שגע אותי. איזה שטויות האלה. מדבר אליי. אתה יכול לשפוט את אותו אחד שהוא כן נשחם לשם. בשבילו זה ניסיון. הקדוש ברוך הוא אומר, שמע, זה יקריב את נפשו לפני. זה כל אחד בניסיונות שלו. אחד זה מושך אותו יותר, אחד זה... זה לא משנה. כל אחד זה אינדיבידואלי בדרך האישית שלו, בקשיים שלו. אחד לא עצבני בכלל. והשני מאוד עצבני. זה אשתו מרגיזה אותו, והוא... אותו כזה... לא מעניין אותו כלום, היא צועקת והוא צוחק. אני... כאילו, בסדר, אין לו ניסיון בכלל. אמרו, למה אתה לא עונה לה? שמה לענות לה, לעזוב אותה. מכירים את אלה? תן לה, יש כאלה כמו ברד, זה גוש בשר כזה, לא מועיל, לא מזיק. יש אחד רק אשתו עשתה איזה, ככה. מה, מה לא טוב עכשיו? מה? היא לא אמרה כלום. הוא רק רב ריד זז, אצלו זזו כל הרעיתים במוח. מה עכשיו? מה את רוצה שאני אתהפך עלייך, אני אשבור את הבית? משוגע זה, זה משוגע, זה חולה נפש. איך עובדים? איך עובדים? הלו, שתוק! שתיקה שלך זה פי מיליון משל זה. כך כותב בעל התניא, אומר שאנשים שהוא נולד מטבעו, קרח. הוא רואה נשים, בסדר. כאילו זה לא מדבר עליו. יש אחד, הוא לא ראה אישה. זה היה ציפור, הוא חשב שזה אישה, הוא כמעט מת. אז מה, אתה יכול לדמות את הניסיון של זה לניסיון של זה? תגידו לי אתם. מה, אני יכול לקחת את זה עכשיו בתור משהו כללי? אין כללי, רבותיי, אין כללי. כל אחד זה אינדיבידואלי לאדם עצמו. מה אני? אז בואו לא נעשה איזה מרשם רצפט כללי, אין דבר כזה. הלו, הקדוש ברוך הוא מסתכל עליך כיחידה בפני עצמה. מגמך כישראל גוי אחד בארץ. כל יהודי זה אדם, זה עולם שלם בפני עצמו. לא מדמים אחד לשני. הנה, תראה אותו. מה תראה אותו? מה תראה אותו, איפה הוא ואיפה אני? מה אתה מדמה אותי אליו? לא הולך ככה. לכן הכי מקרים מה שאני אומר זה כל אחד מאיתנו ידע, כל אחד, לב יודע מרת נפשו, כל אחד מאיתנו, תאמין, הוא יודע בדיוק איפה הטעויות שלו. ואיפה הלבטים שלו, ואיפה הוא נמשך בר מינן למקומות כאלה ואחרים. ואיפה המלחמות שלו. תעשה את זה. אתה יכול. תעשה את זה, אתה יכול. אבל איך יכולים, רבותיי, ידעו לכם, בראתי יצר הרע באדם, בראתי לא תורת ולי. מי שמחובר לשיעורי מוסר, מי שישמע, מי שיקשיב, אוזן שומעת, תוכחת חיים בקרב חכמים תלים, לבוא, לשמוע, להתחזק, להביא עוד אחרים לשמוע, לחזק, להתחזק. זה בונה אותנו כעם. זה עושה אותנו מאוחדים. זה כך כותב בעל התניא, מה יכול לגרום לאדם להיות חבר? מה זה חבר? חבר זה לוותר על הרצונות שלי. אם יש שני חברים, בכל אחד יש את הרצונות האישיים שלו, הם לא חברים. חבר זה אחד שמסוגל לוותר מעצמו למען השני. אז ואהבת לרעך כמוך, זה כל התורה כולה. כי מה זה כל התורה כולה? ללמוד לוותר. ואהבת לרעך כמוך, זה כל התורה כולה. למה? כן, מסוגל לוותר למענך. אז מה הבעיה כבר קיימת כל התורה כולה? תגידו לי אתם. כל התורה זה ויתור. אז הכל בנוי בסיס אחד. שזה רבי עקיבא אומר, זה כלל גדול, זה הכלל. השאר זה פרטי, פה זה הכלל הגדול. ויתור.
בשביל להיות חבר צריך לדעת לוותר. אין מציאות, רבותיי, שני חברים ששניהם עומדים על שלהם. זה לא חברים, הם ילכו מכות. חבר זה כל אחד דבר. כך שלך, כך, הכל משלך. והשני מוותר, והשלישי, והכל מסתדר. עומדים צפופים, משתחווים, רווחים. כשעומדים, כל אחד עומד על שלו, נהיה צפוף לכולם. כשמשתחווים, כך, כך, רווח, לכולם יש מקום. לכולם יש מקום, הכל בסדר. הכל מתחיל מהמידות, מהמציאות הפנימית, שאת זה בונים על ידי תורה. תורה מלמד אותי לוותר. וזה היסוד של כל התורה כולה. בער, חוקותיי. כל אחד מאיתנו ידע. כשאנחנו מדברים בתנאים כאלה גדולים, רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר בן ערך, רבי מאיר בעל הנס, כל הגדולים הללו שעכשיו אנחנו עוסקים בהילולות שלהם, רבי מאיר היה ביום ראשון, ועכשיו רבי שמעון בר יוחאי. איזה גדולה, איזה עוצמות, אי אפשר לתאר את זה. אבל רבי שמעון אומר לך, תשמע, תעלה, בוא, בוא אחריי, בוא, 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 הנה ה-GPS של התורה, לוקח אותך עד אליי, לא למרון GPS באוטו להגיע פיזית עם הגוף. עם הגוף אפשר להגיע לשם, גם ישמעאלי יכול להגיע. יעלה בהר השם, לעלות לאותו הר שרבי שמעון באותן פסיעות שהוא פסע, גם אני פוסע אחריו, בדרך שהם הלכו, הצדיקים האלה. מתי יגיעו מעשי למעשי אבותי אברהם, יצחק ויעקב, עד כדי כך. כן. אני אמרתי פעם, בזה אני אסיים, אבל היה לי חידוש פעם יפה מאוד, אהבתי אותו. אמרתי ככה, שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. מה זה? אמרתי, דוד המלך כביכול שואל ככה, שיר למעלות. מה זה המעלות? רוצה לעלות בהר השם, רוצה להתקדם. אשא עיני אל ההרים, כשאני עושה את העיניים שלי להרים, חז"ל אומרים זה ההרים, ההרים זה האבות. מאין יבוא עזרי? אם אני עושה את העיניים אליהם, מאין יבוא עזרי? תגיד לי, תראה איזה קטן אני, איך אני יכול להגיע אליהם? תשובה, אתה לא יכול לבד, אלמלא הקדוש ברוך הוא עזרו, אני לא יכול לעוד. אתה יודע מה התשובה? עזרי מאים השם עושה שמיים וארץ. אתה יודע מאיפה יש לך עזרה? אתה יכול להגיע לשם. כי אם היית אומר שאתה עושה את זה לבד, אתה צודק שאתה לא יכול. זה לא אתה. מי עשה את אברהם? השם עשה אשר עשה את אברהם, כך אומר הנביא. מה זה אשר עשה את אברהם? מי עשה את אברהם? ודאי שזה אברהם עשה. אברהם מתאמץ, אבל מי הרים אותו? מי נתן לו את כל המדרגות והמעלות? זה בורא דברו. מה הוא עשה? התאמץ? גם אתה תתאמץ. עזרי מאים השם עושה שמיים וארץ. ממילא התוצאה תהיה, אל תיתן לעמוד רגליך, אני לא משמריך, אני לא יודע השם שומר ישראל, אתה תגיע לכל המדרגות, כי השם ישמור אותך, מי שהשם שומר עליו, גם השמיים הם לא הגבול, לאן יכולים לנסוק. כולנו יחד, בעזרת השם נתחזק, נלך בדרכם של גדולי עולם, דרכם של האבות הקדושים. נזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.